קלדם, על הנובלה איש וביתו נמחו של הסופר אשר ברש. ציטוט מסוף הנובלה. הוא ישב בכורסה, כנס את רגליו, תחת הכיסא וחיבה את המנורה. רעש הים בא פתאום לתוך החדר. האור שבא מן החלון הספיק כדי להראות את הלהבים. הוא לקח אחד מהם. העיקר שלא אפול, אני רוצה שימצאוני יושב, את שארית רצוני האמץ שאשאר יושב. פתאום נעצר בפה פעור אחוז מחשבה מתלהטת, ולאחר שאכתוך יד אחת, איך אכתוך את השנית? עיניו גדלו עד לזוועה. אין דבר, ביד השחוטה, רק לא לדחות, לא לדחות. והוא נתן את הלהב בכף שמאלו, קפץ עליו בכל כוחו את האצבעות, פשט את ימינו, ובמאמץ פרא העבירו על צוואר הפרק. כי דם חם זינק על הכיסא, כיסה את חצי גולת המנורה, ומוחו של קלדם ניצת בשיגעון. ביד השוטטה דם מדבק תפס להב שני, שנתכסה גם הוא מיד דם שמם, אך בלחץ אכזרי העבירו על היד השמאלית, וכשזינק גם דמה, הפעם על הרצפה, היה מרוצה ותלה את שתי ידיו השחוטות בין ברכיו, שהדם יהא נוזל כולו על הרצפה. הוא לחץ בשתי ברכיו את ידיו והקשיב לזיבת הדם. נדמה לו שאדם מרטיב את מכנסיו, נוגע בסובכי רגליו, וכל גופו רעד בחוזקה. כך אפול, כך אפול, והוא הפריד את ידיו והרים אחת, נדמה לו שהיא כבדה מאוד, ותלה אותה מעל לדופן הכורסה. החיים הנפצעים הלמו בלב קל דם כפרסות סוס משתולל. אך הוא נלחץ אל דופן הכורסה, חשק את שיניו הנוקשות, ובנשימה סוערת נהם: לא נורא, לא נורא, לא נורא, ונהמו נפסק רק כאשר נדמו הפרסות, והחיים עזבו בגלים מקוטעים את הבשר הנרגע והולך. זה כמעט הסוף של בוריס קלדם. גיבורו הנפלא של אשר ברש, סופר, יליד 1889, נפטר ב-1952. למה כמעט? למה כמעט הסוף? כי מקל דם לא נשאר כלום. הוא מתאבד במלון הרדיג במושבה הגרמנית, נקבר מחוץ לגדר. אשתו מנסה להתאבד אף היא על קברו. ולבסוף מובלת כסחבה אל משפחתה במצרים. עסקו מתפורר, ביתו עומד שמם, אחר כך נמכר, וכשפורצים את תקרת המרתף, עולה משם ענן של צרצרים כמו ברחשים באוויר תל אביבי, כמו הרבה בדרום. לבסוף נקנה הבית על ידי אישה מסינגפור, ונהרס עד היסוד. כלום לא נשאר מבוריס קלדם. איש רב פעלים במציאות הארץ ישראלית בימי הטורקים. כלום חוץ מהנובלה המקסימה של אשר ברש. לא, זאת לא טלנובלה. בנובלה איש וביתו נמחו שנכתבה בשנת תרצ"ד, 1934, מתאר ברש תהליך התפוררות של אדם באמצעים פסיכולוגיים. ממצב של שליטה בעניינים מתהפך העולם. הטורקים בורחים מן הארץ, מלחמת העולם הראשונה, 1914 עד 1918. ובמקומם באים האנגלים. קל דם הופך זר בן לילה. הוא לא יודע איך להסתדר איתם. בחוץ, מבחינה עסקית, הוא עוד איכשהו מתפקד. סוחר בדברים אסורים, נשק, סמים. אם כי הוא נופל מדי פעם עם שותפים עסקיים נכלוליים, אבל בבית פנימה הכל נרקב. קלדם מעולם לא הפנים יחסים אינטימיים עם בת זוג. הניסיונות שלו למצוא בת זוג, מתאימה, עולים בתוהו. שלוש נשים לבוריס קלדם. אם היה נדמה לו שבראשונה, בראשונה, באישה הראשונה, שלט ללא מצרים ואפיקה אותה, השנייה היא כולה החמצה. האפשרות שלא התממשה, היא נושאת את ילדו בביטנה ומתה בקושטא אצל משפחתה כיוון שהדביק אותה ואת העובר במחלת מין שהביא מאיזו זונה בלה בביירות. האישה השלישית שולטת בקל דם ללא מצרים. הוא נענה לה כילד רך, כתינוק לאם. תהליך הדיכאון, הדפרסיה, ההדרגתית הפוקדת את קלדם ופוסה, ופוסה בו בכל הבית או במגע. התהליך הזה מתואר בעומק פסיכולוגי עד הסוף הבלתי נמנע, ההתאבדות שקטע ממנה קראתי עתה. כמה שאני אוהב את אשר ברש. בפעם הראשונה שקראתי את הטקסט הזה הבנתי שמצאתי את הסופר שלי. מישהו סיפר לי שכאשר הוא נמצא בפריז הוא נוהג תמיד לבוא לבית הקברות של פרל השז כדי להניח פרח על קברו של מולייר. וליד הקבר, ליד קברו של ג'י מוריסון, הוא מזיל דמעה. לעתים אני מודה, אני נכנס לבית הקברות שבחוב טרומפלדור, כאן, בתל אביב, במקום שאנחנו יושבים. סופרים רבים קבורים כאן, מיטב סופרינו, מביאליק עד אחרון הסופרים. אני מתעכב ליד האבן הפשוטה והלבנה של אשר ברש כמה דקות, בלחות ובחום ולעיתים בחורף בקור. זה טקס הכרחי, רגע של התייחדות עם מי שאני רואה כשליחה האותנטי ביותר של הספרות העברית, סופר ועורך גדול שלא זכה להערכה מספקת, וחבל.